תספרי גם שנסעת לטיול לטורקיה, ואז הזמנת אורחים הביתה והתחלת לספר, ואז סיפרת על איזשהו מסגד או מגדל או משהו שעליתם עליו, ופנית לאבא ושאלת אותו, בודה, מה רואים מהמגדל? את זוכרת סיפור כזה? את לא זוכרת? ואז הוא אמר, רואים את זה ואת זה ואת זה. אז אנשים שאלו אותו, לא ידענו שגם אתה נסעת לטורקיה. אז הוא אמר, לא, אני לא הייתי בטורקיה. אז שאלו אותו, אז איך אתה יודע? אז הוא אמר, קראתי. לא, הוא ידע הכל, הרי הוא באמת ידע הכל. והכל מהקריאה. כן, ואני לא זוכרת.